מגיע לידיך? ההגה. יופי. לא שום דבר. פיקס. רגע, לאן אתה הולך, מוטי? תמשיך קדימה, כמו שעשית. מוטי, לא הגה. לקח את ההגה אליי. הגה ישר היית. תחזור לאט אחורה, כמו שאתה. תחזיק הגה בשתי ידיים לאט אחורה. לאט. תן על הברק משפר, יופי. עוד קצת, זהו. עמוד. תקן קצת הגה אליך. זהו. עכשיו תתקדם, אל תצמד אליי יותר מזה. אתה לוקח אותו? בוא תנסה רגע, נראה מה קורה. כן. אם אתה מצליח לחפש אותה, נשאר הגה. לא, הכל, סע עוד. תשאיר את ההגה קצת. תשאיר. סע. לא שאתה, סע. עוד. זהו אותו טיפה לב ושיקפון. לא צריך הרבה הרי. לא הרבה, זהו, טוב. תן קצת גז, אבל תראה שאין לך הרבה. אתה רואה את הרחבה שמה? אתה רק ישר. לא רואה כלום, אלישע, אתה צריך... לא, אין בעיה, רק ישר. לעמוד קצת קדימה. תן קצת גז, יש לך דמודיקת כיוון קצת? לעצור. יופי. תמצא ישר והגה אלישע, בוא נחשוב איזה סיבוב לעשות. כאילו, אתה תביח אותו עוד קדימה וימינה, אבל זה אחר. בוא נראה את זה חדש. זה הנתיב, אין לך משהו. אין בעיה, ישב את ההגה. לא נשאר הרבה, אלישע. תעמוד רגע, תעמוד. יש לנו כאלה פה בתמות. רגע, עוד בתמות, ועכשיו אתה יכול לתת לו כל שמאלה, כל ההגה שמאלה. הייתי יודע נכנס לך כבר למעבר. הוא עוד שנייה נכנס כבר למעבר. אתה תמשיך משם, אני לא רואה מקום. אתה יש לך כמה שאתה מוצא אחורה שמאלה. עוד קצת אחורה. עוד? תפסה אחורה למקום. תפסה אחורה, כל ההגה שמאלה. זהו, יופי, מעולה, זהו, מוטי, לא לפתוע יותר מזה. זהו, לא? זהו. תיישר לו טיפה את ההגה, ואז קח אותו קודם למעלה, ואז... תעצור, מוטי, תעצור. תראו, הוא עובד מלא עם ההגה. תראו, בסדר להכניס לו כבר מפה. תראו מה קורה? כן, רק תנסה להבין, אתה רוצה אותו כאן? כן, אבל אתה חייב למשוך אותו עוד למעלה קודם. זה היה בסדר לחורי. אבל אין לך הרבה הנה, ויגאל הוא רכב שונה מכל הרכבים שהיו פה. ויגאל הוא רכב שונה מכל הרכבים שהיו פה. אתה ישר? מה? ישר. ארוך. ישר? והרחק פרנים שלו גם גדול. הנה יגאל. הנה הוא בא. קצת ימינה. הגה אליי.